שלום לכולם, לי קוראים שי זפרן, ואני מעביר את הקורס אגף במכללת פסגות. קצת על עצמי, אני עובד בשלוש וחצי שנים האחרונות במשרד האוצר. אני למעשה מנהל את כל ההנפקות אגח בשוק המקומי של המדינה. זה אומר שזה היקף בסדר גודל של משהו כמו קצת מעל 100 מיליארד שקל בשנה, שאני מנפיק אגרות חוב ממשלתיות. מעבר לזה עשיתי תואר ראשון בכלכלה, תואר שני במנהל עסקים, נמצא הרבה מאוד שנים בשוק ההון, מתמחה באגח. אז אני רוצה לספר לכם קצת על הקורס אגח שהמכללה מקיימת, ולפני כן אני הגעתי פה בתקופה. התקופה שאנחנו נמצאים בה כרגע, יותר נכון, המשבר הנוכחי שאנחנו נמצאים בו כרגע, מספרים עליו שהוא השני בגודלו אי פעם מאז המשבר הגדול ב-1929. זה אומר שבתקופה של משברים יש חשיבות, או החשיבות מקבל משנה תוקף להשקעה באגח. הבנה של המכשיר של האגח, עם בטח מה שקורה כרגע במדינות בעולם, במדינות אירופה, וגם בחברות בישראל, החשיבות של ההבנה הזו, של המכשיר הזה, יכולה להניב תשואה מאוד מאוד גבוהה למשקיע, בטח ביחס לשווקים אחרים שהציגו בתשואה חסר, כמו שוק המניות, שבשנה, שנתיים, שלוש האחרונות מציג תשואות שליליות. לצורך העניין, אם אני אקח הקבלה, אגח ממשלתי של מדינת ישראל, בשנים האחרונות עשה תשואות גם של מעל 10% בשנה. ב-2009, אם אני לא טועה, זה היה משהו כמו 17% בשנה, אגח ממשלתי. לא קונצרני ולא אגח של חברה שפושטת רגל. וזה הרעיון וזה מה שקורה במשברים. אז מה זה למעשה אגח? אגח יכול להוות כתחליף לפיקדון בבנק, רק עם ריבית טובה יותר ובטוחה חזקה יותר, לצורך העניין בתצורת ממשלת ישראל או ממשלות אחרות חזקות בעולם. אגח יכול, בהשקעה באגח ניתן לדעת את התשואה מראש, משקיע יכול לדעת כמה הוא ירוויח 10 שנים קדימה, בעוד בהשקעה במניה אתה לא יכול לדעת מה תעשה גם בחודש הקרוב. השקעה באגח, אתה יכול לדעת גם 30 שנה קדימה מה תהיה התשואה שלך כל שנה מראש. האם אגח מתאים רק למשקיעים סולידיים? לא. האם הוא מתאים גם למשקיעים סולידיים? כן. כי אתה יכול לדעת, דרך השקעה באגח ניתן לדעת את התשואה מראש ולהבטיח אותה לתקופה ארוכה. מצד שני, ניתן להרוויח או לייצר רווח בתקופה קצרה ורווח מהיר וגבוה. מה זה אומר רווח גבוה? אתה יכול להיות משהו גם בין 30-40% בתקופה של חודשיים, שלושה, ואפילו פחות מזה. וזה לא בהכרח רק על אגרות חוב של קונצרניות, רק על אגרות חוב קונצרניות, אגרות חוב של חברות בעייתיות. לא. גם במהלך המשבר הנוכחי, היה ניתן לעשות 30% רווח, בערך תוך 3 חודשים, על אגח ממשלת ארצות הברית, חסר סיכון לחלוטין. הבנה של המכשיר הזה יכולה להניב גם תשואות גבוהות בזמן קצר. Okay, ולא רק מה שנראה לאנשים, שזה משקיע, רק משקיעים מקצוענים ורק משקיעים סולידיים. לא, לא ככה דבר. למה למעשה להשקיע באגח היום, או למה ללמוד אגח היום? כי בגלל שכמו שציינתי, התקופה שאנחנו נמצאים בה והמשבר, מספק הזדמנויות פנומנליות להשקעה באגח. דרך השקעה בשוק האגח, דרך השקעה בשוק זה, ניתן גם להסיק מסקנות על שווקים אחרים. Okay, לצורך הדוגמה, שוק האגח האמריקאי ניבא נכונה את כל המשברים מ-1950 ועד היום בממוצע שנה מראש. שנה מראש, זה אומר גם את המשבר הנוכחי שאנחנו נמצאים בו, גם את המשבר שהיה בשנות ה-2000 וגם את לפניו שהיה באזור שנות ה-90 וככה אחורה. כל משבר ידענו לנבא אותו בערך שנה מראש. האם המידע הזה יכול להניב תשואה גם בשוק המניות? בטח, וגם בשווקים אחרים. דרך שוק האגח ניתן לדעת מה יקרה לריבית על המשכנתאות שלכם, דרך שוק האגח ניתן לדעת מה יהיה עם האינפלציה במשק, מה צפויה להיות האינפלציה, מה צפוי להיות גובה התוצר, וככה הלאה. כלומר, ההבנה של המכשיר הזה תניב תשואה למשקיע, אבל לא בהכרח רק דרך מסחר באגח, אלא גם למי שסוחר במניות, או גם למי שבכלל צריך מבחינת נתוני החיים נקרא לזה, בין אם זה משכנתאות או דברים אחרים. מילה לגבי הקורס. הקורס יהיה ברמה בסיסית. הקורס הוא למשקיע הבסיסי שלא מבין כלום באגח. נתחיל בהבנה בסיסית של מה זה המכשיר הזה, נעבור לאסטרטגיות ולאסטרטגיות מתקדמות של מסחר, גם על אגח ממשלתי, גם על אגח קונצרני. נדבר על דברים שהם לא בהכרח קשורים לאגח רק. כלומר, איך דרך שוק האגח ניתן להניח מה יקרה בשוק הנדלן, או ניתן למצוא אלטרנטיבה לשוק הנדלן, למעשה בשוק האגח רק טוב יותר. כי ברוב המקרים האגח יניב תשואה גבוהה יותר משוק הנדלן. זה למשל דוגמה גם למשהו שנדבר עליו בקורס. נדבר גם על נקודות על מקרו-כלכלה, פרסומים מקרו-כלכליים, הבנתם,
מה קורה כששיעור האבטלה בארצות הברית עולה, יורד? מה קורה כשמדד מנהלי הרכש, אם בכלל אנחנו יודעים מה זה, עולה או יורד? האם זה מדד חשוב? נדבר גם על מדדים כאלה, ולמעשה ניגע בלא מעט נושאים, בסך הכל, במעט, לא במעט זמן, אבל ב-X מפגשים שנקיים. זהו. אז כמו שאמרתי, קוראים שי, ואני אשמח לראותכם בקורס שלנו במכללת פסגות. תודה.